מצטרף אליי באולפן עורך הדין נתן פנס, דיין בבית הדין המשמעתי של לשכת עורכי הדין, ועורך דין מנוסה בפני עצמו. ערב טוב לך. ערב מצוין. אני אשאל אותך הפוך ממה ששאלתי את הרב שלוש, למה בכלל שזה ינוהל על ידי המדינה? סיבה פשוטה, ברגע שנעשו ניסיונות, וישנה אפשרות שהמדינה תעניק הרשאה, זיכיון, לתאגיד חוקי כזה או אחר, על מנת שינהל את המקומות, את הקדישות, בנושא הספציפי הזה של הדתות, בגלל שהמדינה קשה לה מלכתחילה להיכנס ולרדת לפרטי פרטים שניהול כל האתרים האלה. אבל במה תהליך שונה, כזה יש שונה ממנדט שניתן לעמותה? כי הסיכוי, גם זה מנדט שניתן לעמותה הזו, נכון, לידי נכון, נכון. תשמעי, זה אולי הרע במיעוטו. זאת אומרת, מה שקורה כאן, הנושא הזה, הרי הבעיה היא בעיה שבעיקרו של דבר, של תקציבים, של כספים, של דברים לא תקינים. הסיכוי שזה יקרה ברגע שהמדינה עצמה עושה את הדברים האלה, הוא מטיל עליה מטלה נוספת ויותר קשה, אבל הסבירות שיש שיפור משמעותי כשמדובר בעובדי מדינה או עובדים שעובדים מטעם המדינה, יותר גדול. משמעותית. בוא נשאל פרקטית על המשמעויות של הדוח הזה. לאן זה הולך מכאן? כלומר, מה קורה אחרי דוח מבקר המדינה? חקירה משטרתית, התערבות של הפרקליטות, מה קורה? אז אני אספר לך בקצרה. מה שקורה הוא שמבקר המדינה הוא נבחר על ידי הכנסת, הוא צריך לתת דין וחשבון לכנסת, לא לממשלה. כן, נבחר ומתוקצב, כן. נבחר ומתוקצב על ידי הכנסת ברוב מכריע שצריך להיות, בהצבעה חשאית. ולכן גם הוא עובד באופן מקביל עם ועדת ביקורת המדינה של הכנסת. עכשיו, יש דרך אגב מעט חוקי יסוד במדינה, אחד מהם זה חוק יסוד מבקר המדינה. כמו שיש חוץ מזה חוק מבקר המדינה. כן. והוא מגדיר בדיוק מה מותר, מה אסור. בדרך כלל מה שקורה, שהחוק מגדיר שמבקר המדינה אמור לבקר את המדינה על כל גופיה, רשויותיה, וכל התאגידים והגופים האחרים שהמדינה מתקצבת אותם או מסבסדת אותם, או נותנת להם כל מיני פויי כוח הרשות מהסוג הזה. כן, אבל אתה אומר, המילים אמור, זה מילות מפתח, כי, לא, אני שואלת, כי ב-2008 כבר ראינו ביקורת קשה על האתר בדוח מבקר המדינה, ועכשיו אנחנו חוזרים לאותה נקודה, אז איזה שיניים יש לדוח הזה? מבקר המדינה, כשהוא רואה, הוא תפקידו להתריע על ליקויים, הן באשר לנושאים הכספיים, חסכונות, הוצאות, הכנסות, והן באשר לטוהר המידות ומנהל תקין. והוא תפקידו להביא את זה בפני הרשויות, בפני האחראים, את אותן שרים, עובדת הכנסת, עובדת ביקורת המדינה, ומאמורים כל מי שרשות מרשויות המדינה, והתפקיד שלהם הוא לתקן את אותם ליקויים שהוא מעביר להם בדוח. מעבר לכך, תפקידו מפעם לפעם הוא גם מוודא או מבקר שהם מתקנים את זה. ראינו כאן בכתבה, כן. שהוזכרה כאן גם שבדוח הקודם חלק מהליקויים לא תוקנו. אז במידה עכשיו, רבה, יש אמת בדבריו של מנהל האתר, שאומר המדינה לא תקנה ולכן היא אשמה גם בדברים. לא, ברגע שאתה בנושא הזה אוטונומי ואתה גוף אוטונומי שקיבלת בנושא הזה הקדש, שאתה אמור לנהל אותו כמו שצריך, תפקידך הוא לדאוג לכל הדברים, לטוב ולרע. אגב, ברגע שהליקויים הם ליקויים חמורים יותר ויש בהם חשד לעבירות פליליות, כן, או משמעתיות, אז זה כבר מועבר, כן. ליועץ המשפטי, לחקירת משטרה וכו'. אני אשאל אותך לסיום בקצרה מההיכרות שלך עם הגורמים. בדוח הבא אנחנו נראה שוב את אותם דברים או שתהיה פה פעילות? להערכתי תהיה פעילות, שכן מבקר המדינה אי אפשר לומר שהוא פועל לטובת זה או טובת אחר. כן. הוא גוף עם שיניים שבעיקר בשנים האחרונות קיבל המון שיניים, גם הודות למבקר עצמו. כן. והיום למעשה זה גוף הכי חקרני ושמסוגל לחדור לפרטי פרטים, ובדרך כלל שומעים לו, והוא דואג שישמעו לו. כן, אז הדברים האלה ימים יגידו. עורך הדין נתן פנס, תודה רבה לך. תודה רבה.